לא מפחדת ממך. קחי. נגבית את מאות. איפה אח שלך? יש לי הצעה בשבילכם. אין לי מושג. באמת. אז תמצאי אותו. תפגשו אותי מחר בצריף ליד שיבולים. נראה לי שאתם מכירים אותו כבר. למה שנבוא? כי אם לא תבואו, אני אפתור דברים בדרך שלי. וכשאני עושה דברים בדרך שלי, אין דרך חזרה.